לילה טוב לכם, נאום טוב מזה של נשיא ארצות הברית לא יכולנו לבקש. הנשיא טראמפ עושה הערב היסטוריה, הוא מכריז, הגיע העת להכיר באופן רשמי בירושלים כבירת ישראל. I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. It's something that has to be done. That is why, consistent with the Jerusalem Embassy Act, I am also directing the State Department to begin preparation to move the American Embassy from Tel Aviv to Jerusalem. אלירן טל, כתבנו המדיני, אנחנו מתחילים איתך לצד כל ההתרגשות מהרגע ההיסטורי. גם טראמפ מודה, זו הכרה במציאות. בוודאי, ההחלטה להעביר את השגרירות, אמיר, מתל אביב לירושלים התקבלה בבית הנבחרים האמריקני כבר בשנת 1995. למה כל הנשיאים שקדמו לטראמפ לא מימשו את ההחלטה הזו? מסיבה מאוד פשוטה, הם האמינו שזה מה שימנע או יתרפד הסכם שלום עתידי בין הישראלים לפלסטינים. אומר טראמפ, במידה רבה של צדק, 20 שנה לא הושג הסכם שלום, מה שאומר שאין קשר בין העברת השגרירות לבין הסכם שלום עתידי. ושים לב, אמיר, חלק ניכר מהנאום שלו הוא מקדיש למחויבות האמריקנית להגיע להסכם מדיני היסטורי גם בין ישראל לבין הפלסטינים, והוא מתכוון לכך, הוא רוצה לכנס את הצדדים כבר בחודשים הקרובים. זה ידוע לכל, ומאחורי הקלעים אנשיו של טראמפ מנסים לרקח את אבו מאזן, אולי גם להבטיח לו כל מיני תופינים מהצד הישראלי. בין היתר, ייתכן גם הפסקת הבנייה בירושלים או ביהודה ושומרון למשך כמה חודשים, כדי להחזיר אותו לשולחן המסע ומתן, ובעיקר כדי להרגיע את השטח. כן, בשורת המפתח שלו ביחס לפלסטינים, שתי מדינות, במידה והצדדים יסכימו על כך. בוא נשמע אל איראן דברים שאומר הערב ראש הממשלה בנימין נתניהו. הנשיא טראמפ, אנחנו מודים לך על החלטתך הצודקת והאמיצה להכיר בירושלים כבירת ישראל ולהתחיל בהכנות לפתיחת השגרירות האמריקנית כאן. אני קורא למדינות נוספות ללכת בעקבותיה של ארצות הברית. ואני אומר לכם, הצהרתו של הנשיא טראמפ מסייעת לקידום השלום, כי היא מחברת את כולם לקרקע המציאות. והאמת הפשוטה והמציאות היא זו, לא יהיה שלום בלי הכרה בירושלים כבירת ישראל. לכל שכנינו אני מבקש להעביר. נמשיך לשמור על הסטטוס קוו בירושלים ובהר הבית, ועל חופש הפולחן המלא לכל הדתות. נמשיך להושיט יד לשלום לפלסטינים ולכל שכנינו. אדוני הנשיא, ההיסטוריה והעם היהודי תמיד יזכרו לך את החלטתך האמיצה ביום הזה. כן, כך ראש הממשלה הערב אל איראן. בוא נלך לתגובות במערכת הפוליטית כאן אצלנו. תשמע, כל המפלגות הציוניות, למעט מרץ, אם אפשר עדיין לקרוא לציונית, תומכות, נלהבות, מחבקות את טראמפ על ההכרזה הזאת. זה כמובן ניצחון עצום לנתניהו, וכולם רוצים לתפוס את טראמפ על ההצהרה החשובה הזאת של הנשיא טראמפ. מרץ, כמו מרץ בתקופה האחרונה, יוצאת נגד ההחלטה הזאת. כן, בחרנו אל איראן מכל משלל התגובות, שתי תגובות בולטות. האחת, הנה, זו של מיכל רוזין, חברת הכנסת ממרץ. נתניהו רגיל לקבל מתנות מחברים, המתנה הזאת תעלה לנו ביוקר. ועוד תגובה בולטת מתוך כל התגובות שראינו היום, זו תגובתו של חבר הכנסת זוהר בעלול, חבר המחנה הציוני. הוא אומר, אני מצר על החלטתו של נשיא ארצות הברית שזכתה לתמיכת ראש הממשלה נתניהו, שמוביל מדיניות בלתי מתפשרת של ימין קיצוני. חבר כנסת במחנה הציוני, זו התגובה שלו ליום החג הזה בירושלים. כן, התגרות נוספת באבי גבאי אם תרצה, אבל אלה באמת השוליים. רוב רובם של חברי הכנסת, גם מהאופוזיציה, גם מהקואליציה כמובן, תומכים בהכרזה הזאת. אני יכול להגיד לך שכבר יש פקידים אמריקנים שנמצאים במגעים עם אנשי עיריית ירושלים במטרה לקדם את העברת השגרירות, אולי כבר בשנה, שנתיים הקרובות. אוקיי, אלירן טל, תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. ההכרזה של טראמפ פתחה את שערי הגיהנום, כך אומרים הערב בחמאס. הרמטכ"ל קיים היום הערכת מצב, זה בצל החשש מהתפרצות אלימה ביהודה ושומרון. אנחנו איתך, נועם אמיר, כתבנו לענייני צבא. אנחנו כמה שעות אחרי ההצהרה הזו, שקט בינתיים בשטח, נועם.
כן, נכון, שקט יחסית, מעט ממש מספר מוקדים בודדים, קטנים, לא באמת רואים איזושהי המולה פלסטינית, המולה בעיקר ברשתות חברתיות עם שורה ארוכה של הסתות וכרזות וכל מיני הנפצות, שבעיקר באות לידי ביטוי בקריקטורות של לחימה, אבל המבחן האמיתי, אמיר, הוא למחר. מחר מוכרז יום זעם, ולא רק יום זעם, בעיקר באזור חברון, קוראים ברשות הפלסטינית, לא יקיימו שם לימודים, וזה אומר שהרבה מאוד צעירים ברחוב, וזה אומר שאנחנו נראה הרבה מאוד הפגנות, או שלא, כי נדמה לפחות כך על פני השטח, שהרחוב הפלסטיני נשאר אדיש לאור מה שקרה כאן הערב, אבל, וזה האבל הגדול, יש את החלק של לפני ההכרזה של טראמפ, ואת החלק של אחרי ההכרזה של טראמפ, וכרגע לפחות על פי ההסתה שפורצת ברשתות, יכול להיות שמחר אנחנו נהיה עם כמה מוקדים. בצהל אומרים היום אנחנו ערוכים לכל תרחיש, גם המשטרה ערוכה לכל תרחיש בירושלים, העיניים נשואות מחר, וכמובן יום שישי בצהריים, אמיר. כן, נועם, עוד כמה מילים על הערכת המצב שערך הבוקר הרמטכ"ל? כן, אני חושב שההגעה של הרמטכ"ל לאזור חברון היום, כשהוא מלווה גם במתאם פעולות הממשלה בשטחים, האלוף פולי מורדכי, במפקד פיקוד מרכז האלוף רוני נומה, ועוד קצינים בכירים במרחב, היא הפגנת נוכחות בעיקר כדי לקיים הערכת מצב, לשמוע על הערכות הכוחות, הערכות היחידות, הזדקה של מילואים, אם יצטרכו. תראה, אני אומר לך בצורה מאוד ברורה, בצהל לא מרימים ראש בהקשר הזה, אומרים, מחר אנחנו יוצאים למלחמה, להגנה, אנחנו פשוט מבינים שצריך להגביר פה קצת את הערנות, הרבה מאוד עבודה של השבק ברמת הסייבר כדי לראות אם יש באמת הכנות כאלו או אחרות. החשש הגדול הוא אמיר מאותו מפגע בודד שחס וחלילה הצליח כן. להגיע לאיזשהו פתח של יישוב ולבצע את אותו פיגוע קשה שאנחנו רגילים לראות מדי פעם, זה באמת החשש הגדול. פחות חוששים ממהומות, פחות חוששים מחוליות, אלה דברים שיודעים להתמודד איתם. נועם אמיר, תודה, נקווה שיהיה שקט, תודה רבה לך. אנחנו אומרים עכשיו לילה טוב לדוקטור אדי כהן, אדי שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. מזרחן. כמה צריך לקחת ברצינות את האיומים האלה של הפלסטינים? אבל כבד ירד על עמוקת היום ברמלה, הרשות הפלסטינית, המנהיגים שלה, כולם בהלם, הם לא יודעים מה לעשות, הם נמצאים במצוקה, אין להם מה לעשות חוץ מלרדת לרחוב, לקרוא להמונים, לעשות, לבצע הפרות סדר, לבקש ממנהיגי ערב סיוע. ועכשיו, מה שאתה אומר בעצם יצא כקריאה מצד ההנהגה הפלסטינית, באופן ברור, צאו לרחובות, צאו להביע את המחאה בהחלט, שלכם. בהחלט, הם ננטשו. מנהיגי ערב לא מעניינת אותם הסוגיה הפלסטינית. אני אמרתי זה ברעיונות בתקשורת הערבית, באלג'זירה. מנהיגי ערב נטשו את הפלסטינים. כל מדינה, כל מנהים רוצה את האינטרס שלו, כבר לא מעניין אותם מה שקורה אצל הפלסטינים. לא, מעניין, כי אנחנו שומעים, שמענו לפחות ביממות האחרונות, גם מצד ערב הסעודית, אנחנו שומעים את הדברים היום ביתר סט, אגב, מצד טורקיה גם, כלומר, הזהירו את הנשיא, הזהירו במרכאות את הנשיא טראמפ מהמהלך הזה, או מההשלכות שיכולות להיות לו לתהליך השלום שלא קיים. בוא נשים טורקיה בצד. מנהיגי ערב, מאחורי הקלעים אומרים משהו, ובמיקרופונים, בהצעות התקשורת, אומרים משהו אחר. יש להם המון בעיות. המפרץ בוער. מדינות ערב בוערות. בתימן, בעיראק, בסוריה, בלבנון. נמאס להם מהסוגיה הפלסטינית. כל כספן במשך 50 שנה הלכו למנהיגי פתח. כיום הם יודעים שלא יבוא חר מהרשות הפלסטינית. בוא נלך לקטע, קטע נוסף מהדברים שאומר הערב הנשיא טראמפ, שבו הוא מתייחס לתהליך השלום בצל כל ההכרזה הזאת שלו. הנה הדברים. In making these announcements, I also want to make one point very clear. This decision is not intended in any way to reflect a departure from our strong commitment to facilitate a lasting peace agreement. We want an agreement that is a great deal for the Israelis and a great deal for the Palestinians. I've judged this course of action to be in the best interests of the United States of America and the pursuit of peace between Israel and the Palestinians.
דוקטור אדי כהן, עסקה מציינת לישראלים ועסקה מציינת לפלסטינים, ובאותה נשימה אומר הנשיא טראמפ גם, שתי מדינות במידה והצדדים ירצו בכך. איך אתה מבין את הדברים האלה? הוא משאיר פתח. It's good. הוא משאיר פתח במידה והשני הצדדים יגיעו לאיזה החלטה או לאיזה פשרה. חשוב לציין, אבו מאזן מסית לאלימות, מסית לרצח, מנהיגי הרשות הפלסטינים מסיתים לאלימות בימים הקרובים. דוקטור אדי כהן, תודה רבה לך על הדברים. תודה. והנה אנחנו עכשיו בארצות הברית אומרים שלום לכתבתנו בניו יורק, טל איינריך, איך כל זה נראה משם הערב הזה. טל, שלום לך. שלום, ערב טוב. הרבה מאוד תגובות. קודם כל, יש אנשים פה בארצות הברית, פוליטיקאים מהצד הדמוקרטי של המפה, שכמובן אינם מסכימים עם ההצהרה של הנשיא טראמפ. גם הרבה מאוד תגובות בינלאומיות, כאן מהאום, אנטוניו גוטרש, מזכ"ל האום, הוא גם מזכיר לטראמפ שירושלים צריכה להיות בירתם העתידית של גם מדינה פלסטינית וגם מדינת ישראל. אבל יש הרבה שגם רואים את זה כאתם יודעים קופון פוליטי שאולי הנשיא טראמפ רוצה לגזור, כי הנה זו הבטחת בחירות שלו והוא עומד בהבטחת הבחירות שלו. וחלק שואלים מה בעצם האינטרס של ארצות הברית בהכרזה שכזו, מעבר לצבור עוינות סביב שגרירויות וקונסוליות של ארצות הברית ברחבי העולם. כלומר, האם זה קלף פוליטי של טראמפ, או שבאמת יש לארצות הברית אינטרס אמיתי לעשות את זה? האם זה יכול לשמש כאיזשהו מינוף לקראת מסע ומתן שארצות הברית רוצה לקדם, תוכנית השלום שהממשל של טראמפ הולך בעצם להציע לישראל ולפלסטינים? טל איינריך בניו יורק, תודה רבה לך על הדברים משם, ואנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לליאור ויינטרוב. ליאור, שלום, לילה טוב לך. מומחה לארצות הברית, לשעבר דובר שגרירות ישראל בוושינגטון. למה העיתוי הזה שבחר טראמפ? אפשר להניח הרבה הנחות. סך הכל אף אחד מאיתנו לא היה בא לנשיא טראמפ בטענות, אם היה עושה את זה עוד שלושה חודשים אחרי שהיו מתבררות התגובות למה שמצופה להיות הנייר המדיני של הנשיא טראמפ. אבל הנשיא טראמפ הבטיח את זה כהבטחת בחירות בקמפיין, עוד שאף אחד לא נתן לו סיכוי. גם בשלב יותר מאוחר בקמפיין הוא הבטיח שהוא הולך לעשות את זה, וגם שהוא נכנס לבית הלבן. הבסיס, ה-30% מהאמריקאים שדבקים בו, רבים מהם אלה נוצרים, שמאוד מאוד מחויבים לרעיון הזה, וגם באו וביקשו ממנו לקיים את זה. בבית הלבן, סגן הנשיא פנס הוא בעצם הצינור שמעביר את המסרים אל הציבור הנוצרי, האוונגליסטי, שהנושא הזה מאוד מאוד חשוב לו. גם בקהילה הפרו-ישראלית היהודית שסביבו, הנושא מאוד מאוד חשוב, ואמרו לו, בוא ותממש. ואני חושב שגם הנשיא טראמפ, ברמה אישית, הפך להיות מחויב מאוד לנושא הזה. כן. מה עוד שזה משהו שהנשיא אובמה אף פעם לא עשה ולא שקל לעשות, וזה נותן לו, אני חושב, איזשהו עונג כפול להצליח או ללכת צעד שאף אחד אחר לא עשה אף פעם, ולעשות משהו היסטורי. הטענות האלה שאנחנו שומעים גם מצד הערבים, גם מצד האירופאים, צריך לומר, מה שהופך, שהצד הזה הופך את ארצות הברית בעצם למתווך לא הוגן בכל התהליך הזה. יש איזושהי התייחסות מצד ארצות הברית לטענה הזו? אז אני רוצה להגיד שני דברים בעניין הזה. קודם כל, אני חושב שאין אדם אחד במדינה ערבית אחת שחושב שארצות הברית היא מתווך הוגן. מן העדות שארצות הברית קרובה לישראל, תמכה בישראל, מחויבת לישראל, לביטחון של ישראל, והציפייה שלהם לא הייתה שארצות הברית תהיה הוגן בהיבט הזה שהיא תהיה שקולה, אלא שמתי שהיא מתערבת בתהליך המדיני, היא תהיה מסוגלת להביא את שני הצדדים, לכנס אותם לאיזשהו, זאת אומרת, להיות מסוגלת להביא את ישראל לאיזשהו מסגרת של מסע ומתן, ומתי שהיא מתחייבת למשהו, היא תוכל לבוא ולדבר עם ישראל ולהביא אותה. בזמנו גם דניס רוס דיבר על זה שבעצם הישראלים והאמריקאים היו נכנסים לחדר אחד, כן. מדברים איזה תוכנית מסוגלים להביא, וביחד מביאים את זה לקהילה הבינלאומית. לגבי האירופאים והערבים, צריך להגיד, לומר עוד משהו. הערבים לא יצאו מגדרם כדי למנוע את ההחלטה הזאת. הם עשו את המינימום הדרוש, לפחות בנקודת הזמן שאנחנו נמצאים כרגע. אם מסתכלים על האמירות של משרד החוץ, אם מסתכלים על העובדה שהשגריר הסעודי בוושינגטון הוא זה שמדבר או יוצא כנגד ההחלטה. זאת אומרת, לדרג ולמילים שמשתמשים יש הרבה משמעות, ובאמת האירופאים הם אלה שמאוד מאוד פעילים גם מקדימה בציבורית וגם מאחורי הקלעים, בניסיון להניע את הנשיא טראמפ להביע את ההצהרה הזאת, וגם עכשיו מבחינה ההצהרות שמוציאים. עוד שאלה לגבי התהליך עצמו של העברת השגרירות. שמענו את הנשיא טראמפ אומר, הוריתי למחלקת המדינה להתחיל כבר בהליכים, הוא כבר מדבר על המהנדסים והארכיטקטים שצריכים לעבוד על כל התהליך הזה. למה זה צריך לקחת כמה שנים? ככה אומרים לנו. קודם כל, אמריקה היא אימפריה.
היא עובדת לאט, הכל מתוכנן, לוקח שנים, צריך לתקצב. הנשיא טראמפ חטב היום על הווייבר המפורסם, והוא עשה את זה, זה עניין מאוד מאוד טכני. כי אם הוא לא היה עושה את זה כרגע, זה אומר שעכשיו מחלקת המדינה הייתה צריכה להיות מסוגלת להראות את התכנונים, להתחיל את המעבר, להראות איפה המסעיות, איפה השליחים הולכים לגור בארצות הברית, בירושלים, לעבור מתל אביב, והם עדיין לא ערוכים לזה. אילולא הם היו עושים את זה, הקונגרס היה חותך להם חלק ניכר מהתקציב שלהם, בעיקר את התקציב הביטחון שקשור בהבטחה של כל השגרירויות, ולכן הוא היה חייב לחתום על הווייבר. אבל העובדה שהוא אמר, אני הוריתי להתחיל את התהליך, כן. ואני מצפה לראות תכנונים, ואני רוצה לראות את כל התוכנית, זה אומר שהוא קצת פרט את זה מסתם אמירה סמלית, שאולי תקרה בעוד 3-4 שנים, לרבותיי אני רוצה לראות משהו בשטח. ליאור ויינטרוב, תודה רבה לך שבאת אלינו, לילה טוב. לילה טוב. והנה תמונות שאנחנו מקבלים ממש לפני זמן קצר, זריקת בקבוקי תבערה על השער האחורי של הדסה עין כרם. הדסה הר הצופים או עין כרם, חבר'ה? תקנו אותי בזה. בירושלים, הדסה הר הצופים, זה מה שקורה שם ממש לפני זמן קצר.